מי שציפה שהזמן יעשה את שלו והפגלות נגד נתניהו ידעכו, התבדה אתמול שוב אל מול התמונות האלה בכיכר פריז בירושלים. ההמונים הגיעו שוב למעון ראש הממשלה וקראו לו להתפטר. שבוע שביעי ברציפות. על פי הערכות המשטרה, בכיכר נכחו יותר מ-15,000 מפגינים. אנחנו עצמאים, דורשים פיצויים, רוצים לקום על הרגליים. עם ביבי, ראש ממשלת ישראל, מגנה את כל המפגינים, הוא מגנה את עצמו בפני כל העם. הפעם בלטו בין המפגינים מובילי מחאת העצמאים. הם בחרו השבוע להעביר את ההפגנה מתל אביב לירושלים, וטענו כי הממשלה נכשלה בטיפול במשבר. אנחנו עצמאים כבר 5 חודשים, אלה שהתחילו את המחאה, ואלה שממשיכים את המחאה מול ראש הממשלה, מול הממשלה, מול כל מי שהזניח אותנו 5 חודשים, מתעסקים אך ורק בעניינים שלהם. אני רוצה לקרוא לפה, לאדון יאיר נתניהו, ושיקרא פה לכל העצמאים ליצנים. אני רוצה להתעמת עם יאיר נתניהו, לאנשים פה יש שקים בחוץ. איפה הגלגל מניע גלגל? הגלגל מניע לתוך התאום. פשוט שמים עלינו פס, מנותקים. אם הם לא יתעוררו עד סוף החודש הזה, יהיה פה אש ותימות השן. פינוי ההפגנה הפעם היה קצר יחסית, ובלי שימוש באמצעים כמו מכתזיות הפרשים. רק 3 נעצרו. המשטרה יצרה חיץ בין המפגינים לתומכי נתניהו שהגיעו למקום, ולא נרשמו עימותים פיזיים. שלא כמו בעבר, גם לא דווח על תקיפת מפגינים. איך יא פוגע? כתף אבל איך יא פוגע? אני מבין. במקביל התקיימו הפגנות מול ביתו הפרטי של נתניהו בקיסריה, ובעשרות קשרים ברחבי הארץ, בקריאה לראש הממשלה להתפטר. תשטוף את האפר מן העיניים, בנימין זאב. ואני אומרת, אנחנו אסירי ציון, במקום אחד, במקומנו, שישב בבית סוהר. הבוקר פינתה העירייה בכוח את מעל המחאה שהוקם בגן העצמאות, בטענה כי על המפגינים לשהות במתחם שהוקצה להם. הפינוי הוביל שוב לעימותים עם המפגינים, שטענו כי הם שוהים במקום על פי נוהל שסוכם עם העירייה. היום טענו כמה ממובילי המחאה כי על המשטרה לעשות יותר כדי להגן על ביטחון מפגינים. אנחנו מרגישים מאוימים ומרגישים סכנה. אם המשטרה תתערב רק אחרי שנוצר מגע פיזי, אז יכול להיות מגע פיזי שבסופו כבר אי אפשר יהיה לתקן את מה שקרה. בין כך ובין כך, לפי תמונת המצב בשטח, אנו צפויים לראות את המראות האלה גם בשבועות הבאים.